במרכזה של התוכנית. זהו תיאטרון המתקיים בחדר לעיני קהל של 12 איש ואישה. זהו גם בית ספר למשחק שהוציא לתעשייה מאות יוצרים ושחקנים. אפשר בהחלט לומר שזהו מוסד קהילתי מחתרתי. אמיר אוריאן, מייסד תיאטרון החדר, יתארח ויספר על תיאטרון ושינוי חברתי. הם מעודדים את המשך הישענותה של ישראל על הגז המצרי ופועלים לעיקור גז כחול לבן. כך זעקו מודעות ענק בעיתונים. על המתקפה נגד ארגוני החברה האזרחית ונגד הקרן החדשה לישראל, נשוחח עם רחל ליאל, מנכ"לית הקרן, ועם פרופסור דני רבינוביץ' מהאגודה לצדק סביבתי. אקטיביזם ושינוי חברתי. זהו ספרו החדש של דוקטור ישי מנוחין, שיתארח ויספר על הספר ועל אירוע השקה שיתקיים ביום שישי הקרוב. בפינה יוצאים לשנות נספר על אירועים לשינוי חברתי שיתקיימו בימים הקרובים. אך תחילה לנושאים שעל סדר היום. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. מי שהלכו ברחובותיה הראשיים של תל אביב והישירו מבט, יכלו להניח כי מועדון סאדו מזו חדש נפתח בעיר. שלטי חוצות ענקיים ובהם אישה בלבוש חלקי כשידיה אזוקות מאחורי גבה, נערה עירומה אוחזת בעטינה של פרה המדומה לאיבר מינו של גבר וידה שוטטת דם, ילדה מצולמת מאחור וישבנה חשוף, לראשה אוזני שפן ולידה על הקיר כתוב סקס סרס. זה לא כל כך אידיאלי לשים אותו פה, כל הציבור, יש ילדים קטנים. אין בעיה בכלל דווקא, זה מאיר עיניים, זה מאוד נחמד. משובב את הלב. אני אישית, אין לי בעיה עם סאדו מזו, אחי. דוגמנית בחרה להתלבש ככה, הבעיה שלה. חשבתי שזאת לידי גאגה, שעוד קליפ שלה. ילדים קטנים כל כך יראו את זה מתישהו, מה זה משנה? אז ככה מנסים בימינו לפרסם ולמתג מחדש קניון ישן. ארגון ויצו, המנהל מאבק ממושך נגד פרסום סקסיסטי ופוגני, פנה לחברה המפרסמת ולעיריית תל אביב בדרישה להסיר את השילוט. העירייה נהנתה בחיוב והסירה את השילוט מרחבי העיר, אם כי באופן חלקי. ארגון ויצו פנה למשטרה בדרישה לפתוח בחקירה פלילית נגד מפרסמי הקמפיין לקניון ארנה. ובאותו עניין, בשנים האחרונות אנו עדים להישגים הולכים ומתרבים של הארגונים הפמיניסטיים. ציון דרך משמעותי היה כמובן בקמפיין רמון קצב, ולאחריו הגיעו הצלחות רבות כגון מאבק מטפלות המשפחתונים, המאבק לגבי ייצוג נשים בוועדת טירקל, ולאחרונה הצלחה בסילוק מודעות פרסום המבזות נשים מהנוף העירוני בתל אביב. מאבק חדש שמתנהל בימים אלו הוא הדרישה לצרף נשים ממגוון קבוצות אתניות ולאומיות באוכלוסייה לצוות המסע ומתן להגעת הסדר מדיני עם הפלסטינים כמתחייב בחוק שיווי זכויות האישה. אז איך הן עושות את זה? על כך שוחחנו עם דורית אברמוביץ', מי שמקדמת לא מעט מהמאבקים הפמיניסטיים בישראל. המהלך הראשון הוא בעצם פנייה לארגונים הפמיניסטיים כדי שישתפו פעולה סביב הנושא המסוים. הפנייה נעשית אל רשת האימיילים של הארגונים הפמיניסטיים. מהשלב הזה והלאה אנחנו מוציאות החוצה את המהלך המשותף הזה, את אותו שיתוף פעולה, בין אם זה לכלי התקשורת ובין אם זה למקבלות ומקבלי החלטות. אמר אחד מחברי הכנסת, כאשר אני מקבל פנייה מארגוני אנשים, למדתי לענות עליה מיד, כי אני יודע שכשארגוני אנשים פונים, עדיף לא להסתבך איתן. זו התודעה שרצינו ליצור, זו התודעה שיצרנו, תודעה שגם באמת מהדהדת החוצה כאשר אנחנו פונות לכלי התקשורת. הרעיון המלא עם דורית ניתן לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. על ניסויים פיקטיביים כולנו שמענו, אבל הנה משהו חדש, משרה חלקית פיקטיבית. לידי עמותת קו לעובד הגיעו תלונות של עובדים שבפועל מועסקים במשרה מלאה, אך הוחתמו על חוזה עבודה שבו מצוין כי היקף המשרה יהיה חלקי, אך העובד עשוי להידרש לעבוד יותר על פי הצורך עד להיקף של משרה מלאה. בפועל העובדים נדרשים לעבוד מעבר להיקף המשרה החלקית, אך המעסיק מפריש להם את הסכומים לתנאים הסוציאליים לפי היקף העבודה הרשמי, זה המצוין בחוזה. בדרך זו המעסיק שנהנה מעובד במשרה מלאה חוסך בגובה הפרשה לפנסיה ולפיצויים, מכיוון שהם מופרשים על פי היקף העבודה הרשמי ולא על פי ההיקף שבפועל. עבודה עברית נוסח 2010. זכות השתיקה, תמיד, לשקר, בשום אופן לא, העיקר ללא כתב אישום. אלו נצרתיו העיקריות של עורך הדין יוסי וולפסון שהעביר סדנה לפעילות ופעילים חברתיים להתמודדות עם חקירות המשטרה והשבק.
ההרצאה נבעה מריבוי המעצרים שהתקיימו לאחרונה בהפגנות מחאה, והיא אורגנה על ידי קואליציית נשים לשלום. מה שצריך לזכור מתוך כל הערב הזה, זה כמה חשוב לשמור על זכות השתיקה. זכות השתיקה לא סתם נקראת זכות. זכות השתיקה היא הדבר העיקרי שמגן עלינו מפני השלטונות. הסיבה העיקרית שמונעים מפגש עם עורך דין בצורה חוקית ובצורה לא חוקית, זה כדי שעורך דין לא יבוא ויגיד לאנשים תשמרו על זכות השתיקה. עוד בהרצאה המצולמת, איך לממש את זכות השתיקה בפועל? מהם החריגים לזכות השתיקה? מדוע מונעים מנחקר לפגוש עורך דין? מדוע הודעה באשמה היא הראייה האהובה לחוקרים? ההרצאה ניתנת לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית, ביוטיוב ובפייסבוק, מומלץ לצפות לפני היציאה להפגנה הבאה. שנת הלימודים החלה ואיתה גם המחאה כלפי גזענות במשרד החינוך. פעילות מחאה מפתיעה התקיימה דווקא במהלך אוגוסט, כאשר משרד החינוך ומוסדות החינוך ריקים מאדם. שמונה ארגונים חברתיים, ביניהם אחותי והקשת הדמוקרטית המזרחית, יצאו להפגנה נודדת באוטובוס בין מוקדים שונים של מערכת החינוך, כגון משרד החינוך, בית הספר לאומנויות ואוניברסיטת תל אביב. יש גזענות במערכת החינוך! הגזענות לא חלפה, לא פסה. למעלה מ-70 אחוז בתואר הראשון הם סטודנטים אשכנזים. ככל שהתואר עולה, ככה האחוז של האשכנזים עולה. עיתוי המחאה כאמור באמצע החופש הגדול קצת תמוה, ואכן התבטא בנוכחות הדלה של מספר המשתתפים לסוגיה כה חשובה ובוערת. אנו מקווים לפעילויות מחאה נוספות ואפקטיביות יותר, המשקפות את חומרת הבעיה, ושאליהן התגייסו תלמידים, הורים ומורים. ביום חמישי האחרון התקיימו ברצף שתי הפגנות של ארגוני זכויות בעלי חיים במרכז תל אביב. הראשונה, הפגנה שקראה להחרים את חברת התעופה אל על בשל מעורבותה בניסויים לאחר שמעל ל-100 חברות תעופה בינלאומיות הפסיקו להטיס קופים לניסויים. זה לא רק הפגנות, זה הפגנות בשילוב עם חרם צרכנים. ברגע שזה יפגע לאל על בכיס, בהכנסות, אז אנחנו מאמינים שהם יפסיקו לעשות את זה. את המחקר אפשר לעשות דרכים אחרות, יש הרבה אלטרנטיבות לניסויים בעלי חיים. ההפגנה השנייה התקיימה במחאה לניסוי אכזרי שמתקיים בימים אלה ממש, בשבעה חתולים, במחלקה להנדסה ביו-רפואית באוניברסיטת בן גוריון. ניסוי זה מתבצע בהמשך לניסוי קודם שנעשה בשני חתולים אחרים, שבו נוסרו גולגולותיהם והוחדרו למוחם עשרות אלקטרודות. כמו כל הניסויים בבעלי חיים בארץ, גם הניסוי הנוכחי וגם קודמו אושרו על ידי הוועדה הפנימית של האוניברסיטה, ועדה שבה חוקרי האוניברסיטה מהווים 90% מהרכבה, ואין בה שום נציג ציבור או נציג חיצוני כלשהו. בקשתם של ארגוני זכויות בעלי החיים לבקר במעבדה ולבחון את מצבם של החתולים ואת נחיצות הניסוי, נענתה בשלילה. על כן יצאו הארגונים במאבק להצלת שבעת החתולים ממסכת עינויים אכזרית. ומדובר בניסוי במחקר בסיסי שאין לו שום קשר לרפואת אדם או להצלת חיים והוא פשוט לא מידתי. במדינת ישראל האצבע על ההדק של ניסויים בבעלי חיים הרבה יותר מדי קלה. יש חשיבות גדולה למחאה ציבורית ולאמירה ציבורית חזקה וברורה. אנחנו לא מוכנים לחיות עם התעללות בבעלי חיים ועם התאכזרות בבעלי חיים. הכפר אל הרקיב שבנגב נהרס ונבנה מחדש במהלך חודש אוגוסט 4 פעמים. כוחות הביטחון לא בחלו בהריסת הכפר גם בתקופת צום הרמדאן, והשאירו עשרות משפחות ללא קורת גג בחום המדברי הנורא של חודש אוגוסט, ללא חשמל וללא מים, בנחישות וללא רגישות. מדינת ישראל, מדינת שוויון לאזרחים. איפה השוויון? יש לכם בתים ולכל אחד מכם זכות על הבית שלו. מה שאין לכם זה זכות להרוס לאנשים אחרים את הבתים שלהם. לא בשביל זה אתם שוטרים. כדי לשמור על אנשים ועל הזכויות שלהם ולא כדי לדרוס אותן. מיותר לציין, חרוצי התקשורת היו מדווחים על הריסת בתי יהודים בתשעה באב או בערב יום כיפור. אך כשמדובר בערבים, ערוצי התקשורת כמעט ולא מגיעים לכפר לצלם ולהשמיע את קולם של התושבים. זוכרים את הכפר הבדואי הלא מוכר אל ערקים? לדוגמה, ערוץ 10 בתוכנית היום שהיה לקח חומרים מתוך כתבה של הטלוויזיה החברתית מהריסת הכפר שהתקיימה בערב צום הרמדאן, תוך הבטחה שלא יפגום בסיפור שאותו סיפרנו בכתבה. הערוץ לא רק ששכח לידע את צופיו שהריסת הכפר נעשתה בתקופת צום הרמדאן, אלא גם שכח לידע את הצופים, למרות שהבטיח זאת, שכל החומרים המצולמים באייטם הם באדיבות הטלוויזיה החברתית.
השוטרים שהגיעו להרוס את הכפר אל הרכיב לא עמדו תגי זיהוי ואף חלקם כיסו את פניהם בקובעי גרב. בתקופה האחרונה אנו עדים לנוהג זה של חוסר הזדהות של שוטרים כמתחייב בחוק. זה קורה בהפגנות בשייח ג'ראח, בהפגנות המתנחלים, בהפגנות החרדים וכמעט בכל אירוע מחאה שיש בו חיכוך וכמובן תיעוד. שוחחנו על כך עם דן יקיר, היועץ המשפטי של האגודה לזכויות האזרח. החוק לא מתייחס במפורש לגילוי פניו של שוטר, ואני לא רואה שום סיבה באמת שעובדי ציבור כלשהם, לרבות שוטרים, יסתובבו כשהם רעולי פנים. כל עובד ציבור צריך להזדהות בפני אזרח שמבקש את פרטיו האישיים, ולגבי שוטרים נקבעה הוראת חוק מחייבת שלהם לשאת טאג עם שמם על המדים שלהם. נעבור אותה לאסמה עם פינות האירוח. זהו תיאטרון המתקיים בחדר לעיני קהל של 18 איש ואישה. זהו גם בית ספר למשחק שהוציא לתעשייה מאות יוצרים ושחקנים. אפשר בהחלט לומר שזהו מוסד קהילתי מחתרתי. תיאטרון החדר בין 25 שנים בניהולו האומנותי של איש אחד. שלום, אמיר אוריאן, מנהל ומייסד תיאטרון החדר. שלום. לפני שנשוחח, בוא נצפה בקטעים שצולמו לאחרונה, בהם שחקנים מספרים על תיאטרון החדר. אני מבקש שלא תדבר אליי כך. אני דורש את הכבוד שמגיע לי. אני מודע היטב למצב, אבל לא אסבול שאתה תתייחס אליי כאילו אני... ידעתי. עכשיו אני מבין למה הן נראות לי לא אנושיות. הן משותקות. זה מדהים, כי זה באמת חדר קטן ברחוב הרב קוק 8, ההשפעה שלו היא עצומה. אין סוף, כל מיני דבילים שאף פעם לא אבטא את השקפותיי. כאן שאני עיתונאי לא טוב, לחרב של האימא שלך. אני אף פעם לא בטוח בעצמי, אני גם סותר את עצמי לא פעם. לכן גם פיתרו אותי מהעיתון. תיאטרון קואליציוני, תיאטרון אופוזיציוני. אתה מקבל את כל הכלים. אני רואה עקבות של תיאטרון החדר בכל מיני תחומים בחיים שלי. ואמא שותקת ורק אומרת, תיזהרי לנפשך. אם תלמדי יותר מדי, תשתגעי. עכשיו אני יודעת הכל, ולא רוצה לדעת. אין ספק שזה הדבר הכי משמעותי שעשיתי בחיים שלי במשחק. וזה נשאר כאילו המנגינה של החיים שלי. אני אקטיבית, אני לא יושבת בבית ומחכה, אלא אני פשוט עושה. וזה ממש משהו שאני מרגישה שהרווחתי אותו פה. זה מבעית לעסוק באמנות, כי אתה מותר לך הכל. לא משהו, אבל המקום הראשון שבו דיברנו על פחד, המקצוע והאמנות, אמנות המשחק, הייתה קשורה לאהבה ולחיבור בין בני אדם. אמיר, אני מניחה שרבים מהצופים מכירים את תיאטרון הבימה, תיאטרון הסמטה, הגשר. לא רבים מאיתנו, כולל אני, סליחה, מכירים את תיאטרון החדר. אולי תספר לנו בכמה מילים על התיאטרון. אוקיי, אז קודם כל את מוזמנת, ואני חושב שמכירים. אחרי 25 שנה כבר יש לנו קהל שהוא לא שפוט שלנו, אבל אוהד מאוד. תיאטרון החדר נוסד כמוסד שנועד ללמוד, לחקור, ליישם התנהגות של אדם יוצר בתחום אירוע אומנותי. הדגש הוא על האדם, כשהאדם הוא במרכז החוויה. ובמרכז העבודה שלנו ישנה תפיסה אומנותית, יש לה גם שם, המעגל הפתוח, ויש לה השלכות גם אישיות, מקצועיות וגם חברתיות. אדם שהוא אומן, נקודת המוצא שלו היא קודם כל אלטרנטיבית. זאת אומרת, זה לא אדם יוצר סתם, אלא מישהו שמסתכל על המציאות מנקודת מבט או חדשה או מחודשת, ואומר משהו לקהל על מנת לקיים דיאלוג איתו. גם אחרי ההצגה, באופן מסורתי, אנחנו מקיימים אצלנו שיחה עם היוצרים שלאחר ההצגה. זה אפשרות של מפגש עם קהל באופן אינטימי, כאשר אנחנו מבררים לא רק סוגיות של צורה ומשחק והתנהגות בימתית, אלא גם את המשמעות החברתית של האירוע האומנותי שמוצג בפניהם. אני רוצה להקשות עליך קצת. בבקשה. אתה, ממה שאני מבינה מהדברים שלך, אתה אומר שזה תיאטרון שבעצם כן בא להיות מעורב וכן בא לשנות
אתה יכול להסביר לי איך אפשר להביא לשינוי עם 18 איש בלבד? זאת אומרת, איך... אוקיי, אז המושגים שאת משתמשת בהם הם מושגים של כמות, של כמויות. אלה, זה שייך לטרמינולוגיה של התיאטרון המרכזי, הקואליציוני. את התיאטרון האומנותי אף פעם אי אפשר לשפוט בקריטריונים של כמות. הניסיון שלנו מראה שאנשים שבאו לראות הצגה בעבר, וקיימו איתנו דיון לפעמים על דרך הוויכוח, חזרו אלינו אחרי חצי שנה ואמרו, היי, יש לכם הצגה חדשה? למדתי משהו. ההצגה הזאת הולכת איתי כל הזמן. כלומר, זה לא הצגה בידורית, עם כל הכבוד להבימה והקאמרי וערוץ 2, יש להם תפקיד בידורי. אבל אם המרחב התרבותי שלנו יהיה רק הבימה והקאמרי, אז יש לנו בעיה. יש אנשים שלמדו אצלך, משחק, כן. והלכו ועבדו במקומות שאתה כביכול בא להיות אלטרנטיבה להם. יבוא. מה זה עושה לך? באופן אישי גם. מצידי אני שמח מאוד, תעבדו איפה שאתם רוצים, תעבדו בבימה, קאמרי, בערוץ 2, ושחקנים שלנו עובדים שם, גם במאים עובדים שם, אבל הם יודעים שיש משהו אחר. אנחנו מבינים שתיאטרון החדר הוא תיאטרון מאוד פעיל עם אמירה פוליטית, אנחנו רוצים להמחיש את האמירה הפוליטית הזאת דרך הצגה של קטע אחד בשם מחסום, שזה חלק ממופע מונודיה של בוגרי התיאטרון. בבקשה. הגענו למחסום חווארה. אם לא עוצר נכון, יורים בו. קסים רץ אל החייל. אומר לו, אח שלי, תפתח את המחסום בבקשה. אשתי צריכה ללדת. אבל החייל יש לו זמן. קסים רץ כמו כלב אחרי המפקד. בוכה, מתחנן, צועק אליו. אבל המפקד רק עומד שם ושותק. אני מדממת. כל הריפוד נהיה אדום. אני רואה איך קסים מתבייש, החייל רואה אותי ככה בעיניים שלו. לא יודעת כמה זמן עבר. באמבולנס. פרמדיק בא. אמרו שג'יאד מת. אם היו מביאים לו חמצן, אולי היה חי. עכשיו הגוף שלי נושם, אבל לא חי. חצי גוף בפנים, חצי גוף בחוץ. תקוע במעברים. טוב, ראינו קטע שהוא מאוד רלוונטי למה שקורה היום. אנחנו התבשרנו על תופעה חדשה של סרבנות מסוג חדש, של שחקנים שמסרבים להופיע בהיכל התרבות בהתנחלות אריאל. אתה בין אלה שבעצם חתומים על העצומה נגד ההופעה ומשחק שם בהתנחלות. מה אתה חושב על זה? אני הייתי מגדיר את זה כמחאה יותר מאשר כסרבנות. מחאה לגיטימית וחשובה מאוד, ושכבר הרבה זמן היא הייתה חסרה בנוף התרבותי, מפני שיצא שם לאנשי התיאטרון הישראלי, שהם שפנים במידה מסוימת, או מתחנפים לדעת הקהל המרכזית. ופה פתאום פרץ קול חדש. או חיים מהתקציבים של הממסד. כן, ודאי. אני מאמין שרוב האוכלוסייה הישראלית, כמובן לא מזדהה עם השחקנים האלה, השחקנים, במאים, מחזאים, אבל האמירה הזו נאמרה, כיוון שהיא קיימת בשטח, היא מהדהדת. השינוי הוא תהליך היסטורי, ואני מאמין בתהליך הזה. אני אופטימי, אני מאמין בשינוי לטובה. בסופו של דבר נוכל כולנו לחיות בארץ הזו בשלום ולראות הצגות ברמלה, רמלה ובדמשק. טוב, אני לא חושבת שאפשר לסיים את הרעיון במילים יותר יפות ומעוררות תקווה. אמיר, איך מגיעים אליכם? אפשר באינטרנט, בפייסבוק, אפשר ב-Room Theater COIL, ואפשר להתקשר אליי באופן אישי. אוקיי, ולרוץ, כי זה רק 18 איש יכולים להיכנס לשם. אבל ההצגות רצות שנים. ולשנים עוד קדימה. תודה רבה לך. מי שעבר על עיתוני סוף השבוע בחודש האחרון, לא יכול היה לחמוק ממודעות הענק שמזהירות את הציבור מפני הקרן החדשה לישראל, אשר מקדמת על פי המודעות המשך רכישה של גז ממצרים להפקת אנרגיה בישראל, במקום לעודד שימוש במשאבי הגז שנמצאו לאחרונה מול חופי ישראל. זו אינה הפעם הראשונה, וכנראה לא האחרונה, שארגוני החברה האזרחית מותקפים על ידי גורמים ימניים. נמצאת עמנו במשרדה בירושלים רחל ליאל, מנכ"לית הקרן החדשה לישראל. שלום רחל. שלום אסמה.
רחל, אני רוצה להאמין שרוב הצופות והצופים מכירים במידה כזו או אחרת את הקרן החדשה לישראל. אבל בכל אופן, לטובת אלו שאולי לא, ספרי לנו ממש בקצרה על הקרן. בשמחה. הקרן הוקמה לפני 32 שנים כשותפות בין יהדות הפרוגרסיבית בארצות הברית לבין ישראלים, כל הישראלים, יהודים וערבים, במטרה לחזק את הדמוקרטיה בישראל, תחשבי שחשבו על זה כבר אז וכמה זה רלוונטי היום. וזאת עושים באמצעות חיזוק ארגוני חברה אזרחית שפועלים למען שוויון, למען צדק חברתי, למען פלורליזם, באמצעות מענקים ובאמצעות שתיל, הזרוע של הקרן בשטח. הצלחנו במשך שנים, לדעתי, להקים קדר נפלא של ארגונים לשינוי חברתי בישראל. רחל, אני רוצה שנראה יחד קטע מתוך סרטון שמצאנו באתר שנקרא Only Israel, שכנראה שייך לפורום למען ארץ ישראל, המציג את סוגיית הגז מהזווית של אלו שתוקפים אתכם. אבל עדיין, אני רוצה למכור לך גז מיוחד. גז מיוחד? גז ערבי. למה גז ערבי? כי הוא זול. אתה מוכן למכור לי גז ערבי בזול? כן, בשקל אחד. גז ערבי בשקל אחד? כן. למה רק שקל אחד? הקרן החדשה. מה? הקרן החדשה דאגו שגז ערבי יישאר זול, אבל הם נלחמו כדי להעלות את המיסים על גז כחול לבן. הקרן החדשה? למה ש? כי הם נגד סתימת פיות. הם בעד דמוקרטיה, אבל אם תדבר נגדם, יעשו עליך תחקיר בארץ. הארץ? מה זה הארץ? לא חשוב. אתה רוצה גז בשקל או לא? תפסיק לשאול שאלות. הקרן החדשה דואגים לנו. הם למשל דאגו לדוח גולדסטון כשמאשים את צהל בפישי מלחמה. אז עכשיו הם דואגים לגז ערבי בזול. מרוב דאגה, הם אפילו דאגו שבוועדה שהעלתה את המיסים של הגז ישראלי, יהיה יושב ראש אשתו מהקרן החדשה שתשגיח עליו שמקבל החלטות נכונות. אתה צודק, אתה צודק. מאחורי הסרטון וקמפיין המודעות עומדת הטענה שתאגידי איתור הנפט והגז משלמים כבר 12.5% תמלוגים למדינה על הכנסותיהם, ואילו אתם, יחד עם הארגונים החברתיים והסביבתיים, מפעילים לחץ על הוועדה שיזם שר האוצר לבחינה מחודשת של גובה התמלוגים, כדי שיעלה את המס בצורה משמעותית. האם את רוצה להגיב על הטענות הללו? אנחנו גאים להודות שאנחנו בין אלה, יחד עם שר האוצר, יחד עם חברי כנסת, יחד עם אנשי ציבור, שחושבים שעל המדינה לקבל חלק יותר גדול מהתמלוגים, כדי שהחלק הזה יחזור אל הציבור. כל הזמן משומעים בישראל אין תקציבים לחינוך ולרווחה ולבריאות, ואילו כאן מדובר על סכומי עתק, 300 מיליארד דולר, זה סכומים דמיוניים, שיש בהם גם כדי לפצות יפה את בעלי ההון וגם כדי לעשות מהפכה בחברה. אז מדוע שלא נדרוש חלוקה אחרת? קבוצה של כ-20 ארגוני חברה וסביבה העבירה נייר עמדה לוועדת שישינסקי, שבוחנת על פי בקשת שר האוצר את מדיניות התמלוגים בנושא משאבי נפט וגז טבעי בישראל. נייר העמדה רוכז על ידי שתיל, ארגון מיסודה של הקרן החדשה לישראל. האם ארגונים העוסקים בצדק ובערכים של הגינות ויושרה ראוי שיעודדו את המדינה לשנות חוקים הקובעים את גובה התמלוגים עליהם הסתמכו אותן חברות לאיתור גז ונפט? הפנינו את השאלה הזו לפרופסור דני רבינוביץ', יושב ראש האגודה לצדק סביבתי, במסגרת ראיון שערכנו עמו לפני זמן מה. אם אני היום משלם 20% מס הכנסה, והמדינה מחליטה שהיא מעלה את המס הכנסה ל-25%. אני יכול לבוא אליה בטענות ולהגיד, רגע, אני השקעתי הרבה שנים בהכשרה מקצועית, הלכתי לאוניברסיטה, למדתי מקצוע, עבדתי במשכורת של מתחיל הרבה שנים, עכשיו הגעתי למצב שאני מרוויח הרבה כסף, פתאום משנים לי את החוקים ולוקחים ממני יותר מס הכנסה. בוודאי שזה מה שיקרה. זה התפקיד של המדינה. היא שוקלת שיקולים כאלה ואחרים, את הצרכים שלה, את הצרכים של כלל הציבור, ולפי זה מחליטה החלטות שחלק מהם גם קשור לשינוי החוקים לגבי מס הכנסה בדוגמה שהבאתי. זה בדיוק מה שקורה בנושא הגז. זה התפקיד של המדינה לשקול את השיקולים של כלל הציבור ולהחליט מפעם לפעם אם תמלוגים במקרה הזה של חברות הגז, זאת אומרת המס שהחברות משלמות על שימוש במשאב שהוא של כל הציבור יעלה או ירד. ואני חושב שנכון עושה המדינה שהיא שוקלת עכשיו העלאה משמעותית בתמלוגים של הגז, מפני שהתמלוגים שמשלמים על גז ועל נפט בישראל עד היום הם נמוכים משמעותית מה שבמקומות אחרים בעולם. רחל, אני רוצה לבדוק איתך, למה נתפלים אליכם בעצם? הרי לא מזמן היינו עדים למתקפה של תנועת אם תרצו סביב דוח גולדסטון ועכשיו בעניין הגז. ברשותך אסמה, אני רוצה להתייחס טיפה גם לדברים שאמר פרופסור רבינוביץ', אני מסכימה איתם לחלוטין. אני חושבת שבמדינה דמוקרטית זכותו של הציבור באמצעות ארגוני חברה אזרחית לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים להבין
מדוע נקבעו התמלוגים כפי שנקבעו, והאם אין דרך שהפיצוי לציבור יהיה גדול יותר. ואני חושבת שזו דרישה לגיטימית, וועדת שישינסקי היא ועדה מקצועית, שהיא תבדוק את זה. אני חושבת שההתקפה על הדבר הזה כאילו לא לגיטימי, היא התקפה בלתי דמוקרטית. וזה מביא אותי בדיוק לשאלה ששאלת. הבנו שהקרן החדשה זה בעצם, נגיד ככה, גורם מסמל למשהו הרבה יותר גדול, וזוהי המתקפה על הדמוקרטיה בישראל, על המחנה הדמוקרטי בישראל. ואם מישהו חשב אחרת, הנה באה תיאוריית המדרון החלקלק והוכיחה את עצמה בצורה פשוט מופלאה. התחילו בלהתקיף את הקרן החדשה, וארגוני זכויות אדם, וארגוני שלום, וארגונים ערביים. מה לא אמרו, אנחנו לא פטריוטים, ואנחנו אוהבים ערבים וכו' וכו'. משם תשימי לב, קפצו להאשמה של ארגוני סביבה, וארגונים סביבתיים וארגונים חברתיים על נושא הגז, כבר סוג אחר של ארגונים לגמרי. גם להם מנסים לסתום את הפעים, הם אומרים. והתקפה האחרונה על אוניברסיטת בן גוריון ועל המחלקות לסוציולוגיה ומדע המדינה באוניברסיטאות, יש פה מלחמה בין שתי השקפות עולם, זו מלחמה אידיאולוגית. והקרן החדשה נתפסת כבחזית, כזו שאכן עוזרת למגוון רחב של ארגונים, בין אם זה ארגוני זכויות אדם, בין אם זה ארגונים פלסטינים ישראלים, בין זה עם ארגוני פלורליזם חברתיים, לכולם אנחנו גאים לעזור, ואולי בגלל זה אנחנו מוקד המתקפה. נראה שהתגובה שלכם הפעם שונה לחלוטין מהתגובה הקודמת למתקפה של אם תרצו בעניין דוח גולדסטון. כך למשל במודעה שפרסמתם בעמוד הראשי בהארץ, אתם מודים באשמה. מודים שאתם לוקחים חלק במאבק למען העלאת התמלוגים על הגז הטבעי שנמצא בימה של ישראל, שאתם דואגים לרווחה ולא לסכומים הדמיוניים שיזרמו גם כך לכיסם של בעלי ההון ועוד. ולו אז במתקפה סביב האשמות לקשר שלכם לדוח גולדסטון, לא ממש הודיתם שאתם בעד לחשוף פשעי מלחמה. זכור לי שיותר התנצלתם וניסיתם להפריך את האשמות. זו אסטרטגיה שונה לחלוטין. מה השתנה בעצם? אני לא חושבת שאלו אסטרטגיות שונות לחלוטין. אני חושבת שמדובר בקמפיינים שאומנם משותף להם המאבק נגד הדמוקרטיה והניסיון לסתום את הפה, אבל הם שונים. הקרן החדשה לישראל לא הייתה לה עמדה לגבי דוח גולדסטון. הקרן החדשה לישראל הייתה לה עמדה לתמוך בארגונים שדורשים ועדת חקירה חיצונית, ממלכתית וכולי. ואני חושבת שמכאן לא תמיד הקרן והארגונים אומרים אותו דבר, למרות שאנחנו תומכים לא רק בזכותם להגיד את זה, אלא גם להיאבק על זה. אז זה לגבי דוח גולדסטון. כאן זה מאבק מסוג אחר. פה הייתה עמדה די ברורה של קבוצה של ארגונים שהקרן החדשה סייעה להם באמצעות שתיל, ואנחנו אמרנו, אכן כך, אנחנו יחד עם גורמים רבים אחרים בעד הבחינה של נושא התמלוגים כדי שהציבור יקבל יותר. בשני המאבקים גם יחד, הקרן החדשה עומדת מאוד מאוד חזק על הזכות של החברה הדמוקרטית בישראל להתבטא, על הניסיון כנגד השתיקה, השתקה, סתימת פיות. זה קו שמאפיין את שני המאבקים. אני לגמרי לא חושבת שהמאבק על הדמוקרטיה בישראל תם. אני חושבת שצפויה לנו שנה לא קלה לפנינו. רחל, אני מאוד מודה לך על הרעיון הזה, ואני מאחלת לכם הצלחה במאבק הזה, שהוא חשוב לחברה האזרחית באופן כללי. תודה רבה. אז מה אני רוצה בהזדמנות זאת? להגיד תודה גם לטלוויזיה החברתית, מפעל שהוא מאוד מאוד חשוב בינינו, ולהגיד שנה טובה ורמדאן כרים לכל אחינו היהודים והמוסלמים. תודה רבה. שנה טובה ורמדאן כרים. את הרעיון המלא שצילמנו עם פרופסור דני רבינוביץ' ניתן למצוא באתר הטלוויזיה החברתית ובדף הפייסבוק שלנו. ביוצאים לשנות נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. מזה כעשור שלא מתאפשר לישראלים ולפלסטינים, שני העמים החולקים את הארץ, לקיים ביניהם מפגש. סיורים שוברי חומות של ויזית פלסטיין מאפשרים לשבור את החומות המנטליות, את הניכור והזרות שהתפתחו על רקע הריחוק הפיזי הכפוי, ומבקשים ליצור מפגש בלתי אמצעי בין ישראלים ופלסטינים.
הסיורים מתקיימים באזורים הכי פחות מתוירים על ידי ישראלים בשנים האחרונות, שטחי A, שטחים בשליטה אזרחית וביטחונית של הרשות הפלסטינית. הכניסה לשטחי A מותנית באישור צה"ל ונעשית בתיאום עם הגורמים המתאימים ברשות הפלסטינית, על כן ההרשמה תיסגר שבוע לפני מועד הסיור. סיור, סיפור וסעודת חג בג'יסר א-זרקא. זו השנה השנייה שסיורי הרמדאן מתקיימים בג'יסר א-זרקא, יישוב ערבי השוכן צפונית לקיסריה על חוף הכרמל. הסיור הוא שיתוף פעולה בין רשויות וארגונים יהודים וערביים בהובלת המועצה המקומית, והוא חלק מתוצאות פעילות עמותת סיכוי לקידום שיתוף מוניציפלי באזור חוף הכרמל. במסגרת הפעילות מקדמת עמותת סיכוי מסגרות קבע לפיתוח תיירות אזורית הכוללת גם את היישובים הערביים בחוף הכרמל, אשר עד כה לא נמצאים על מפת התיירות באזור. הסיור הקרוב יתקיים ביום שישי, 3 בספטמבר, ב-5 בערב וימשך כשעתיים. בתום הסיור תתקיים סעודת איפטר באווירה ביתית. פרטים והרשמה באתר עמותת סיכוי. אירוע חגיגת שנה להקמת אחותי, חנות סחר הוגן. חנות הסחר ההוגן כנראה הראשונה והיחידה בישראל. שיטת הסחר ההוגן שמה דגש על היצרנים, זכויותיהם, הסביבה ושמירה עליה. עקרונות הסחר ההוגן כוללים יצירת הזדמנויות ליצרנים מעוטי יכולת כלכלית, סחר הוגן, יצירת עצמאות אצל היצרנים, תנאי עבודה הולמים, שוויון מגדרי ושמירה על הסביבה. באירוע לציון שנה לחנות יהיו מסיבת רחוב, יריד אוכל של יצרניות סחר הוגן ומכירה של מתנות ומוצרים לראש השנה. השתתפו בו נציגי 16 הארגונים החברתיים השותפים לאחותי חנות סחר הוגן. ביום ראשון, 5 בספטמבר, בשעה 6 בערב, ברחבת החנות, שלמה המלך 4, תל אביב. אקטיביזם ושינוי חברתי. זהו שמו של ספרו החדש של ישי מנוחין, שמתארח אצלנו באולפן לרגל אירוע השקת הספר, שיתקיים ביום שישי הקרוב בגדה השמאלית. ישי היה אחד מראשוני הסרבנים במלחמת לבנון הראשונה, וממקימי תנועת הסרבנים יש גבול. כיום הוא מרצה באוניברסיטת בן גוריון ומכהן כמנכ״ל לוועד הציבורי נגד עינויים. שלום ישי. שלום הדס. אז יש לי פה את הספר ככה במקרה. דבר ראשון ככה שקפץ לי לעיניים זה העטיפה שלו, מן הסתם. בחרתם אתה והמעצב, אני מניחה, את התמונה מכיכר טיאננמן ב-89 בבייג'ין. עניין אותי למה בחרתם את התמונה הזו דווקא ולא איזו תמונה מקומית שקשורה. חיפשנו הרבה תמונות, עברנו על תמונות מהפגנות שונות בניאלין ובבילאין ובשייח' ג'ראח, ובסופו של דבר חשבנו שהתמונה הזאת נותנת מסר אוניברסלי, כי אקטיביזם ושינוי חברתי זה לא רק כאן, זה בכל מקום. ואחת הבעיות שעומדות בפני אקטיביסטים זה שהם חושבים שהכוח שמולם נורא גדול, נורא חזק, ואותו אדם פשוט עומד שקט, לא זז, ועוצר שיירה שלמה של טנקים, הרבה יותר חזקים, שיכולו להשמיד אותו מיד, אבל עצם העמידה והאמירה, אני כאן ואתם לא תעברו, נתפס בינינו כאמירה מאוד חשובה, וכנותנת ביטוי לאקטיביזם ושינוי חברתי. אז אתה יכול לספר מה בעצם הביא אותך לכתוב את הספר הזה, זה קשור למה שאתה עושה מן הסתם? אני אקטיביסט הרבה שנים. התחלתי ב-81 להיות פעיל מאוד, וכל הזמן חיפשתי מודלים. כי כשהתחלתי לסרב, הסרבנות נבעה מתחושת בטן שאי אפשר ללכת ללבנון למלחמת ברירה. אבל אתה יודע שמעבר לתחושת בטן אתה צריך לדעת, להבין למה, על סמך מה. אז התחלתי להתעסק יותר ויותר בנושאים של דמוקרטיה ודמוקרטיה ישירה. ובסופו של דבר ראיתי שאחת הבעיות שלנו אקטיביסטים זה שאין לנו הרבה מודלים או תיאוריות. כי מה שמעניין את האקדמיים באקדמיה זה מחקרים בנושאים שלהם. ומה שמעניין אותנו אקטיביסטים, איך עושים את הדברים, למה עושים את הדברים, על מה זה מבוסס, אין כמעט ספרות. היה משהו שהפתיע אותך במיוחד במהלך כתיבת הספר, גילית משהו אותך באופן אישי שהפתיע במהלך המחקר? הפתיע אותי מאוד שראיתי שגם פה קוראים אותם דברים כמו במקומות אחרים. למרות המסורות הישראליות הספציפיות, לעומת המסורות האנגליות, אנשים משתמשים באותן שיטות. יש מספר בסיסים קבועים לחברה האזרחית, ויש קבוצה של 12 עד 14 אסטרטגיות שכולם משתמשים בהם בכל החברות השונות. ודבר שני שמאוד הפתיע אותי זה ש...
אין מחקר באקדמיה על שאלות שמעניינות אותי. יש הרבה ספרים על חברה אזרחית, על ההיסטוריה שלהן, על האופן שהן חברות התפתחו. אין על מה שמעניין אותנו איך עושים את זה. על מה מתבססים כשעושים את זה. איזה אסטרטגיות, מה ארגז הכלים שלי. אז הולך להיות אירוע השקה השבוע ביום שישי. בשעה 12. נכון. אתה יכול לספר קצת מה הולך להיות בו? כן, ביקשתי מכמה מחבריי האקטיביסטים לבוא ולדבר על למה הם נמצאים שם או איך הם הגיעו. פניתי לשרה בנינגה מסולידריות שייך ג'רח, לחסן ג'ברין מעדאלה, להדס זיו מרופאים לזכויות אדם, ליונתן שפירה ממכתב הטייסים, לאהוד שם טוב מהטלוויזיה החברתית, ואמרתי להם, בואו תדברו על אקטיביזם, ותוך כדי זה נשיק את הספר. שעה 12, אגדה השמאלית, תל אביב. אנחנו נהיה שם, נשמע מעניין, והמון בהצלחה עם הספר. תודה רבה. תודה, ישי. עד כאן התוכנית השביעית של סדר חברתי. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות, פנו לנו דרך המייל, הגיבו בטוקבקים או בפייסבוק, להתראות בתוכנית הבאה.